לי סרטון חדש, סטלה ברנרד איטלקי. רגע אנחנו מתכנסים המשחק. אנחנו מתכנסים המשחק. תודה. דמויות חדשות מטורפות ממש. אתמול היה איבנט, תסתכלו מה קיבלתי. זה עכשיו קיבלתי. עכשיו זה קיבלתי האיבנט, לא בטוח אני זוכר. גם עכשיו זה קיבלתי כבר. גם קיבלתי את זה האיבנט. זה קיבלתי האיבנט. רגע, יש עוד למעלה. יש דמויות טאקו, זה טובה, אני אוהב אותה. את רללות רללה. אין משהו טוב לראות לכם קונספט. תעשו לייק, עכשיו יהיה משהו מעניין. יש משהו, אני לא יודעת את הדמות הזאת, אני לא עושה ורסים, זה תעשו 100 לייקים, 1000 לייקים, מה אתם עושים? תעשו, זה צריך להיות גם גבוה. לכן, אני סתם קונה, בא לי. זאתי נדירה, לא יכולה יותר ישובה. טאקו, זה היה בו מסטיק, אני הייתי קונה את זה ממש, הייתי ארוויח מלא כסף. אז גם מסטיק, זה היה יותר קל, גם זה. כאן אתם רואים הבייס, כלומר במקום השנייה אני אדבר, אני אוהב. בואו נקריא. איפה אתם רואים? רגע, אנחנו חוזרים לבייס. הנה עכשיו כנסתי הבייס. אני עובר עולה. שרת. רגע. תנתי את הטלפון. בא לכם סרט טוב יותר. יש עוד משחק, אני יכול לתת לכם, הוא טוב, סלבה. אני יודע כולם אוהבים את המשחק הזה. אני לא, אני פחות, אני מנחס. זה בסדר. זה פחות, אני יודע. זה יותר מעניין, אין מה. די. אז אתם הייתם מוצלח, אני הייתי מתת מזמן. סתם לא הייתי מת. רגע. רגע. רגע, איפה הוא לי?
רגע, סליחה, אני רציתי לבדוק את המפה הזו, סתם שחקתי, עומד אני אעשה את זה. הפעם זה לא יהיה כל פעם עובר. והפעם אני מוכר עד אתם תחכו. עכשיו. וקלינה. הנה, אני אגיד את זה, אני טוב בו. לא כל כך טוב. טוב. וואו, את השם שלי. הנה, אוכל. רגע. זה. אני רוצה, בא לי לעבור את השלב הזה. רגע. ליטור מסתכל זה קצת חיירות. כן, טוב. זה בסדר, תעשו מעלי, כל סרטון אני אומר לך תעשו. מאוד אני מדגן, אחרי שכולם יודעים, אחרי שלא. זה קלות, לא. רגע, זה טעות קשה, זה לא חלתי ברצינות, זה לא עומד. בואו. הנה. לא ראיתי כמעט. דוד שלי. חשבתי זה חינם. פה הכנסתי, גלגל. לא, אני אדלק, אני אכנס. זה כאן, משהו כזה. התאמנתי. זה כתב שלי.
פעם הבאה לעשות את המשחק הזה. לא בטוח. ביי.